אני לישוב! שלא תבין אותי לא נכון, אבל היום בבוקר כמעט שבכיתי על העוול שנעשה לגדי סיכון. אבל למזלי, נזכרתי שזה יהיה עוול חמור עוד יותר אם בחור יפה כמוני ישחיד את פניו בדמעות. כשאני בוכה, אני לא יפה, אני לא יפה. טוב, הוא קצת יפה בכל זאת. בובו, אתה מושלם כמו זיו השמש ביום אביב. זה יהיה פשע מצידי שלא להסכים איתך לחלוטין. ואף אוסיף, כי מעולם לא דרכה רגל יפה כזו שחוברה לגוף משגע כמו שלי על פני הפלנטה כולה. מה חשבת לעשות לאחר שביטלו את התוכנית שלך? זו ממש חוצפה. גדי סיכון ניצח אותי בתחרות הרייטינג רק בעשירית של העשירית של העשירית של האחוז. ואתה יודע למה? בגלל ששכחתי להשאיר את הטלוויזיה שלי פתוחה כשיצאתי לאולפן, והוא לא. אני לא רוצה להגיד על עצמי מילה רעה, אבל לפעמים אני לא מנצל בכלל את השכל החריף או המקסים שברשותי. אני לא מתעניין ברכילות, אבל מה טיב יחסיך עם דרורה? דרורה. תשמע, אתה כנראה לא מבין בדברים כאלה, אבל לבחור יפה כמוני יש מלאי אינסופי של מעריצות. אתה לא מצפה שאני אסקור מישהי ספציפית? מי לדעתך אחראי לפשע הנורא? תשמע למה שהשכל המשכיל שלי הוגה. גר קורפט? הוא האיש שלך. או, הראש שלי מסתחרר. אני חושב שזו שעת עיסוי הרכות המקסימות שלי. בור ליצוץ, חייב ללכת! שלא תחשב שלי אין מעריצות. בת דודתי חדווה בת שנה היא פשוט דלוקה עליי, וסבתי ברטה היא מתה עליי. היא שקלה 80 קילו, זה היה נורא. השמיים התקדרו והציפורים מיותמות. יום הדין בפתח יום הקץ. לצדק נפתח דלתנו. הוא איש אזור רוח פרצים, שמישהו יסגור כבר את הדלת. או אלי מלך מסעת נפשי, האם ארוך ומוכן אתה להסיר את הלוט מעל הערפל? ארוך ומוכן אני לשאול אותך כמה שאלות. האם היה לך סיכוי לצאת זכאי מן התביעה של גדי סיכון נגדך? בכל מקרה, הייתי יוצא צודק. ואם לא הייתי יוצא זכאי, אזי היית למד שיעור נוסף על סעיבותה ושחיתותה של מערכת המשפט במדינתנו. תגיד, כתיבת שירים זה עסק רווחי? כאומן מחויב אני לתת בלא ציפייה לגמול. כאם שגידלה את בניה, כתרנגולת שדוגרת על ביצי הפתעה, כך גם אני. מה טיב יחסיך עם שוס עוז? אל תאמר מילה רעה על רעי וידידי אכיל הנשק שוס עוז. הוא אומן דגול במדינה שאינה ראויה להתכבד בה. אין לו אף לא חוט דק אחד של צמר הקושר אותו לכל העוולות המתרחשות כאן. אהה, זה בדיוק מה שחשבתי. עכשיו הכל מתחיל להתבהר. מה זאת אומרת, מה בדיוק חשבת? מה מתבהר? מה פתאום מתבהר? מחר ירדו משקעים ברומטרים, ככה בערך, והים יהיה כזה כחול עם גלים בגובה כזה, והרוח תלשב ככה. וזה סוף התחזית. אל תנסה להתחכם עם זרוע ארוכה של החוק. לא תוכל לנסות להתחמק ממנה, והיא תתפוס אותך כשיהיה צריך. ואתה, אל תנסה להפחידני בצירופי לשון ותעתועי מילים. המילה המקבת במשקל קטילה אינה מקבלת שוונח כשהיא נהגית כיצור שפתי. לדוגמה, מקובות, מקבה ובית, מקוגבת. כמו למשל במשפט, מקבת אדום ייקוב דמה. יש לך מושג מי עשה את הפשע הנורא?
אני לא רוצה לטמא את ידיו של איש בדם שאני היכזתי. זאת אומרת, לא היכזתי, בדם שאני לא היכזתי. אתה מוכן להפסיק לסלף את דבריי? אני אומן. כל דיבורי הטומאה האלה חלחלו אל אורכיי וזיהמוני עד בלידיי. אני חייב לסור למקום סתר בו אמצא לעצמי דבר מה לאכול. התייבשתי בו, נפשי התבוקקה. יאללה יאללה, בא לי איזה לפה טובה ככה עם טחינה ושיפודי עוף ומעט חריף קצת למעלה, לא יותר מדי. ואנחנו בטקס משחק השנה הישראלי, והמועמדים הם בתככי הרייטינג של חברת גיליוטין, שלושה ריבועים צבעוניים של הילד יוני מחמת גדר, איזבל הולך על התקרה של חברת קומפרסיה, ואני פה איזבל מהלך נופל ו... איזה נחס! והזוכה הוא... המשחק הוקלט, שיהיה לך יום נעים. בובי, אני חושבת שנוסף לך קמת קטנטן ליד העין. מה? איזה אסון! הפרצוף המושלם שלי הושחת לגמרי! תפסיק עם זה, אתה עושה לי בושות בציבור! בושות? עכשיו אני עושה לך בושות? בובו ניצות! הבדרן שהמוצלח והיפה עושה לך בושות? תשתוק, מה נפל עליך? היום בערב הכל ייגמר, תפסיק לדאוג! נה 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 נה! תפסיק לדאוג, היא אומרת! היום בערב הכל ייגמר! אני חוטף פה קמטים על ימין ועל שמאל ו... אוי! תיזהר שלא תעלה לי את הקריס, שמעת? תעוף לחדר שלך ותישאר שם עד הערב, שמעת? שלא יתפסו אותך ככה במצב הזה. לפחות בחדר שלי יש מראה, כך שאוכל סוף סוף ליהנות מחברה תרבותית. את תצעק לי באוזן! אני זוכר אותך! אתה סני ארנבים שהופיעו אצלי בתוכנית! לא, בעצם אולי אתה עוזרת בית אי שמנגנת עם הסיניים! מה אתה עושה פה? סלח לי, תפסיק להיות היסטרי. אתה מתנהג ממש כמו ברזבילי, שגריר כורדיסטן. אולי אתה באמת שגריר כורדיסטן שהתחיל לבכות לי בשידור רק בגלל שהכנסתי לו סטירונת. בכל מקרה, כפי שאתה רואה, אני חי וקיים, לא קרה לי כלום, וזהו, המשחק נגמר. בואינה, איזה זבל של משחק זה, מה זה? סתם סבלתי שלושה ימים בשביל להגיע לסוף כזה טיפשי. אתה ממש פגיין, אתה יודע את זה? אתה מתאים בול לתוכנית שלי. אז מה, אתה לא מת? שאני אבין. אז מה, אתה בטוח שאתה חי? שאני אבין. אתה מת או חי? אני יכול ללכת? כן, כן, אני חי. מה קורה איתך? אתה לא שומע? זה היה די צפוי, מה?
אוף, חבל. דווקא אני חושב שאני יודע מי עשה את זה. ואני יודע שפיקססת אותה. איזה קונץ! איזו בדיחה! אני אעצור אותך על שוטטות בזמן חקירה, יא ביטניק. הבעיה איתכם במשטרה זה שאין לכם שום חוש הומור, רק מכות אתם מבינים. אני נשבע לך על גופתי המתה שאני מאשים אותך היום בערב. תשמור את הגופה העלובה שלך לעצמך. אז אתה לא גדי סיכון, אתה בטוח שזה לא אתה? אז מה אם זה לא אתה? שאני אבין, אפשר להמשיך לשחק? אז אתה בטוח שזה לא אתה. מה, אתה לא שומע טוב? נו, או, יופי, יופי, באמת יפה מאוד. חוש הומור מפותח יש כאן, אתם מבינים איך זה פה? היום הראשון היה אחלה. ביום השני הם יחזרו את כל הבדיחות שלהם. וזהו, ביום השלישי כלום כלום. יבש כמו מצה. ואז הם באים אליי, שמשון, תעשה לנו איזה ניואנס פה, איזה ניואנס שם. נו, בחיית, תעזור, תעזור. תגיד איזה משהו מצחיק, ויאללה, נגמור עם זה, נלך לאכול איזה בורקס. אל תנסה להימלט לשום מקום, כי זרוע ארוכה של החוק תמצא אותך. שם איפה שתהיה, ואי אפשר יהיה להימלט ממנה. דינג דונג, וואלה כיגוז, מהר מהר, רוץ לקבלה, הפעם זה ממש ממש היסטרי. רק רציתי להגיד לך שנשארו לך פחות משעתיים לפתור את התעלומה. התבוננות חטופה בתווי דמותיך הנאצלים מידע על כך שגם את אינך מחסידי הטלוויזיה. לא ולא, כי את אשת תרבות. אה, כן. זאת אומרת, זה מגעיל, הרייטינג וכל זה. אם אשתפך לי בסוד כמוס ואחלוק עמך את רזרזי, האם תבטיחי לא לגלותו לאיש? אתה יכול להיות בטוח שאפרסם, סליחה, אחרסם את בונות רגליי לפני שאגלה למישהו. אני עולז על כך שגדי סיכון, אויב התרבות, הושמד ונמחק מעל פני האדמה, מי ייתן ונפשו תצלה בכל אחד בתשעת מדורי הגיהנום. אני ושוס עוז עורכים מפגש רעים עם גבינות בירה ומבחר פיצוחים לכבוד המאורה. במהלך הפעילויות האינטלקטואליות, שוס עוז יצית את תמונתו של צורר התרבות גדי סיכון וירקוד בהרום על אפרה כמחווה סימבולית. את תרצי להצטרף? חזיר, אני אתלוש לך את האוזן. כלומר, אדיר, אני אנשוף לך באוזן. מה, באמת? אהובתי... בואי לא נמתין עוד דקה נוספת. אוי, כיסופיי הגיעו לבסוף אל מקום מבטחים. האם תישאיני לאישה, וביחד נעמוד כסלע אל מול ים ההמון המגעגע כעדת אבזים חסרי בינה. תחשבי על זה עוד, שלא ירגישו כזה מציע. אל תמרי לעשות דברים שתצטערי עליהם כל החיים. אני עוד לא יודעת, אני צריכה לחשוב על זה. הרשו לי להציג את הרפתקאותיהם של קצלה ונחום שליש וזעם הגיהנום 2. קצלה, חמת שיעורים? עזב אותי נחום, אתה לא רואה שאני עסוק בהשמדת מפלצות ענק? אחר כך אל תתפלא כשתקבל מינוס בתעודה. ועכשיו, בחזרה למשחק.
אתה אלימלך מחמדי, כולנו ישובים פה ומצפים למוצא פיך. רק תעשה את זה מהר, כי יש לי טיסה לגרוזיה עוד חצי שעה. שינצו מחכה לי בנמל. קדימה, קדימה, קדימה. אני מתערב על וילה בסביון שאין לו שום מושג מה הולך פה. תתפלא, דווקא יש לי קצת מושג מה הולך פה. בחיית אלי מלך, שינצו מחכה לי בנמל התעופה, ואתה יודע כמה ששינצו שונא לחכות. אני הייתי רוצה לפצוח בדבריי ולומר כי אחרי לפשע הנורא הזה יושב כאן בחדר הזה. הפושע אליו אני מתכוון, הוא לא אחר מ... זהבהבת. מה, אני? יו, די, יו, מה יהיה פה? השאלה ששאלתי את עצמי במשך כל המשחק היא... תגידי, אלימלך, אתה אוהב קציצות טרד? עזוב, אלימלך, אתה לא בן אדם. הדבר הזה פשוט גדול עליך בכמה מספרים. מה זה גדול? יאללה, אני טס לגרוזיה, תעשה מה שאתה רוצה. טוב, אז אני הולך הביתה. אתה אלי מלך מחמדי, כולנו ישובים פה ומצפים למוצא פיך. רק תעשה את זה מהר, כי יש לי טיסה לגרוזיה עוד חצי שעה. שינצו מחכה לי בנמל. קדימה, קדימה, קדימה. אני מתערב על וילה בסביון שאין לו שום מושג מה הולך פה. תתפלא, דווקא אני יודע הכל. בחיית אלי מלך, שינצו מחכה לי בנמל התעופה, ואתה יודע כמה ששינצו שונא לחכות. אני הייתי רוצה לפצוח בדבריי ולומר כי אחרי לפשע הנורא הזה יושב כאן בחדר הזה. הפושע אליו אני מתכוון, הוא לא אחר מ... זהבהבת. מה, אני? יו, די, יו, מה יהיה פה? השאלה ששאלתי את עצמי במשך כל המשחק היא... האם יכול להיות שזהבהבת היא לא טיפשה כמו שהיא נראית? והתשובה שנתתי לעצמי היא... כן, יכול להיות. אבל מה שכולכם לא יודעים על זהבהבת הוא ש... זהבהבת היא מומחית לאלקטרוניקה, היא חיבלה בקונץ הנברשת והפכה אותו לקטלני. אידיוט, אתה מבלבל את השכל שלנו בקשקושים שמתאימים לאופרת סבון. למה שלא תסתלק מפה ותחזור לשגרת חייך הרדודה? די, מספיק. די, נעלבתי, לא רוצה יותר. בחיית אגוז, מה אתה עושה לי פה, סצנות? לא, די, אני לא מוכן, שמעת איך היא דיברה אליי? לך לעזאזל, תולעת בגרוש, יש לי טיסה לגרוזיה, מה אתה חושב לעצמך? שיש לי את כל הזמן שבעולם בשבילך? איך אומרים הצברים? וואלק ביי!
תדעו לכם שאתם כולכם אנטישמים, ולא נהניתי לעבוד איתכם. שלום! אתה אלי מלך מחמדי, כולנו ישובים פה ומצפים למוצא פיך. רק תעשה את זה מהר, כי יש לי טיסה לגרוזיה עוד חצי שעה. שינצו מחכה לי בנמל. קדימה, קדימה, קדימה. אני מתערב על וילה בסביון שאין לו שום מושג מה הולך פה. תתפלא, דווקא אני יודע הכל. בחיית אלי מלך, שינצו מחכה לי בנמל התעופה, ואתה יודע כמה ששינצו שונא לחכות. אני הייתי רוצה לפצוח בדבריי ולומר כי אחרי לפשע הנורא הזה יושב כאן בחדר הזה. הפושע אליו אני מתכוון, הוא לא אחר מ... זה אבהבת. מה, אני? יואו, די, יואו, מה יהיה פה? השאלה ששאלתי את עצמי במשך כל המשחק היא... האם יכול להיות שזהבהבת היא לא טיפשה כמו שהיא נראית? והתשובה שנתתי לעצמי היא... כן, יכול להיות. אבל מה שכולכם לא יודעים על זהבהבת הוא ש... זהבהבת גנבה את האקדח של פייר ותכננה להפליל אותו ברצח כי הוא אבי החורג. אידיוט, אתה מבלבל את השכל שלנו בקשקושים שמתאימים לאופרת סבון. די, מס... די, נעלבתי. בחיית. לא, די, אני לא... לך לעזאז. תדעו לכם ש... אתה אלי מלך מח... תתפלא, דווקא יש לי קצת מושג מה הולך פה. בחיית אלי מלך, שינצו מחכה לי בנמל התעופה, ואתה יודע כמה ששינצו שונא לחכות. אני הייתי רוצה לפצוח בדבריי ולומר כי אחרי לפשע הנורא הזה יושב כאן בחדר הזה. הפושע אליו אני מתכוון, הוא לא אחר מ... זהבהבת. מה, אני? יואו, די, יואו, מה יהיה פה? השאלה ששאלתי את עצמי במשך כל המשחק היא... האם יכול להיות שזהבהבת היא לא טיפשה כמו שהיא נראית? והתשובה שנתתי לעצמי היא... כן, יכול להיות. אבל מה שכולכם לא יודעים על זהבהבת הוא ש...
זהבהבת היא קלעית מצטיינת, והיא גם גנבה את האקדח של פייר לפני ערב הקריוקי. אני מתה על הצימוקים האלה, יו, זה כל כך טעים. נו, אני יודע שזה עד פרץ לי לחדר. יו, די, אבל זרקתי את האקדח לבריכה, איך אתה יודע שזה אני? אופס. כדי שתוכלו להבין את מעשה של זהבהבת, עליכם להבין תחילה את יחסיה עם גדי סיכון. גדי סיכון הבטיח לזהבהבת שאם היא תעשה בשבילו משהו, הם יעברו ביחד לארמון מזהב על אי בודד, אותו ארמון שגדי סיכון קיבל במתנה על ניצחונו בתחרות הרייטינג. מה דעתך לגור בארמון מזהב על אי בודד? אי בודד? בטח. אם כך, אז אני צריך שתעשי בשבילי משהו. הקשיבי. אם זה נכון, אז למה בכלל חיסלתי אותו? אהה, כאן תמון כל החתול בשק. גדי סיכון ביקש ממך. לעזור לו לביים את הרצח של עצמו. אבל רגע, אם גדי סיכון לא מת, אז איפה הוא נמצא עכשיו? גדי סיכון נמצא כאן עכשיו, בחדר זה ממש, אבל הוא מחופש ל... מרת איקס. שמע, אתה לא רע, עלית עליי. מה, באמת? זה אתה? אתם מבינים, לאחר שזכיתי בתחרות הרייטינג, והשגתי 99% רייטינג, הגשמתי את שאיפת חיי, התכוונתי לפרוש ולחיות בשקט ובשלווה על אי בודד, אבל לא רציתי ללכת סתם ככה, רציתי להיזכר בהיסטוריה כמו כל הכוכבים שמתו בשיאם. מרלין מונרו, ג'יימס דין, קיפי קיפוד ואלוויס פרסלי, תכננתי לביים את ההיעלמות שלי באופן שמותי יישאר בערפל, ולעולם לא ידעו מה באמת קרה לגדי סיכון המעולל. אתם יודעים מה? אני מזמין את כולכם לאי הבודד שלי. נערוך מסיבה לכבוד משטרת ישראל. גדול, אני מלך גדול. די, הוא הצליח, אני לא מאמינה. פתרת את התעלומה. אני לא מאמין. איזה קונץ אתה. אלי מלך, אוי אלי מלך. הצלת את המלון שלי ואת הנסיעה שלי לגרוזיה. אתה עשר, עשר, עשר. הוא עדיין זיף. עכשיו אני צריך ללכת לתכנת משהו חדש.